חברים, כאן אני, נתן סוסה ורפאל בערוץ של נתן, והיום אנחנו בסרטון של ברול סטארס. אנחנו נפתח אגדי עם רפאל יפתח לנו את האגדי. מה קורה חברים? יאללה, 3, 2, 1. רגע. תראו, זה אשכרה. רגע. טוט. אני לוחץ כאן. רגע. לא, עכשיו רק שתדעו, רפאל לוחץ איפה? על ה... הנה, תראו אותנו פותחים אגדים. אוקיי, אז רגע. רק שתדעו, רפאל לוחץ, איפה אתה לוחץ רפאל? איפה אתה לוחץ? אני לוחץ כאן. סתם, אני לוחץ בעין. בעין? אוקיי. רפאל לוחץ בעין. 3, 2, 1. אבל... חרא סרטון.